בוקר טוב. כחלק מפרויקט החבורה הגיאולוגית ולרגל שנת ה-70 של החברה הגיאולוגית, אני עורך שיחות אישיות עם חוקרים וחוקרות ותיקים המהווים את עמודי התווך של החברה הגיאולוגית. אני שמח להתארח אצלך, ישראל אליעזרי. בשיחה נרצה ללמוד ממך ולהנגיש את פועלך, מחשבותיך וגישותיך לכלל החברה ובמיוחד לדורות הצעירים יותר. אז מה נשמע? נשמע הכל בסדר, מתבגרים אבל עדיין ערנים. אני עם כל גילי אני עדיין עובד מלא ונהנה מהיצירה. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? אנחנו נמצאים עכשיו במוזיאון הגיאולוגי ברמת השרון. בנינו את המוזיאון, אני הייתי היזם כאילו. אספנו מינרלים מכל העולם. יש נדירים מאוד, יש כאן מינרלים שנדירים בעולם גם, שלא נמצאים. וזה לא מוזיאון גיאולוגי, מכיוון שזה רק מראה מינרלים, לא יותר, אבל אוסף יפה מאוד. יש פה הרבה מאוד מבקרים, זה מושך הרבה אנשים להתעניין בגיאולוגיה בכלל. מדי פעם עושים פה גם הרצאות על גיאולוגיה, על וולקניזם, על פעולות, אבל בעיקר זה תצוגה. הארון הזה זה תרומה של מישהו, כל המוזיאון זה תרומות. חלק גדול זה תרומות שלי, אבל יש גם של אחרים, זה תרם מישהו עם הארון. הוא אספן כזה. יפה מאוד. תוכל לספר קצת על רקע אישי שלך ומה הביא אותך אל התחום? כן, זה מעניין. הרקע האישי שלי הוא בכלל רחוק מאוד מגיאולוגיה. אני גדלתי בבית דתי בכלל, ולא הייתי מיועד למדעי גיאולוגיה, והייתי בצבא, הייתי מפקד עין גדי, וכשהייתי מפקד עין גדי באה לשם משלחת אוסטרלית לבדוק את הגיאולוגיה של ים המלח. מה זה אומר מפקד עין גדי? הייתי מ"פ, מפקד פלוגה. עין גדי היה היאחזות, הייתי מפקד היאחזות, הגיעה קבוצה מאוסטרליה של גיאולוגים שבאו לבדוק אם כדאי לחפש נפט בים המלח. והסתובבתי איתם ומצא חן בעיניי הנושא של גיאולוגיה. אני בכלל לא ידעתי עד אז מה זה בכלל גיאולוגיה. בבית ספר לא למדו כלום על גיאולוגיה. ואז התחלתי להתעניין וזה משך אותי. התחלתי לעניין בגיאולוגיה ונראה לי שזה בעצם מה שאני אוהב לעשות. אני אוהב להסתובב בשטח, לראות את השטחים, להכיר דברים ולא לשבת במעבדה. זה לא היה האופי שלי. וזה, גמרתי את האוניברסיטה, גמרתי את הצבא, מיד הלכתי ללמוד באוניברסיטה הגיאולוגיה. והייתי מחזור אולי בין הראשונים. זה מחזור הראשון הגדול יחסית. באיזה שנה זה היה? בשנת 54. 1954. המחזור שלי היה מחזור שהוא מפורסם משתתפיו, היה רפי פרוינד, היה גדליה גבירצמן, היה טוביה וייסברוט, היה זהו, דנגוצקי, היה עוד בסדר, היה מחזור ערני, גרייצר. אז שמענו רקע אישי ומה הביא אותך לתחום. אילו חוקרים השפיעו עליך במיוחד במהלך הדרך? חוקרים או אנשי מקצוע לאורך כל הדרך? מי שאימץ אותי לליבו זה היה פיקארד. היה בינינו קשר אישי טוב מאוד. והוא ניסה למשוך אותי ללמוד גיאולוגיה וללמד. אמרתי לו, אני רוצה לייצר, אני רוצה כל שנה לעשות דבר אחר. אני לא יכול לחזור על עצמי עוד ועוד ועוד. והיה לנו הרבה שיחות, הוא נתן לי כמה רעיונות איפה לעבוד, איפה לחפש, מצאתי. תשמע, בתקופה ההיא עשיתי עבודת גמר על המיפוי הגליל העליון. כשאני עשיתי את עבודת הגמר, עוד לא היו מפות גיאולוגיות בכלל בארץ. אני הייתי גליל העליון הגבוה, ורפי פרוינד עשה על ידי את המערבי יותר. ביחד עשינו את המפה של הגליל העליון הגיאולוגית הראשונה. והיום כבר יש מפות בכל העולם, כבר אין עבודות גמר כאלה. אבל אז היה חלוצי. חלוצי וראשוני, ולא היה לך שום דוגמה ללכת לפיה. לא היה שום דוגמה, והיינו צריכים לאסוף מאובנים ולהגדיר גילים, התחלנו מכלום. 5 חודשים הסתובבתי ברגל בגליל העליון יום ביום, לאסוף אבנים לדוגמאות, צלעים, להגדיר אותם, ללמוד מה זה, לא ידענו כל כך. היה חוויה, הייתה חוויה. מדהימה. הנגישות בטח הייתה קשה, ולסחוב את הדברים זה גם לא היה פשוט. היה לי מזל. אני קיבלתי עבודה בחברת נפט,
ונפט נתנו לי רכב ונתנו לי עוזר, ואני, היה לי קל יחסית, עם רכב, עם ג'יפ טוב, אפשר היה לנסוע לחלק גדול מהמקומות. חלק גדול בגליל העליון הייתי צריך ללכת ברגל, לטפס על הג'רמק, לטפס על הר מירון, לטפס על כל הערים שלא היה להם דרכים אז. אבל זה היה, להביא דוגמאות, ערימות של אבנים, עד היום יש לי אותם באיזה מקום. ומתואר שני לאן המשכת? סיימת תואר שני ומשם המשכת תראה, ניסו לשכנע אותי ללמד באוניברסיטה, אבל אני בשום אופן לא רציתי, והלכתי לחפש נפט. אני נמשכתי מאוד לחיפושי נפט, והפכתי להיות, מהר מאוד הייתי גיאולוג ראשי של חברת נפט בארץ, וחיפשתי נפט בהתחלה בארץ, כמובן שלא היה מה לחפש, והמשכתי לכל העולם. זו הייתה חברה עולמית, ומצאנו נפט בכמה מקומות, בים הצפוני, באחד מהמקומות, חיפשנו נפט אולי ב10 ארצות, בברזיל ובאוסטרליה ובהודו, באירופה כמובן בכמה מקומות, בארצות הברית, בארצות הברית היה נפט, שם הדוגמה של איך למצוא נפט זה היה ארצות הברית. וזה היה התחלה. באיזה שיטות חיפשתם? ולמה בארצות הברית זה דוגמה למציאת נפט? בארצות הברית לא, בארצות הברית באנו ללמוד איך מוצאים, איך חפשים נפט. זה היה בעצם התדריך שלנו. בארצות הברית לא צריכים אותנו לחפש נפט, הם היו אמורים. אבל משם קיבלנו הדרכה, הייתה לי חברה, עבדתי בחברה שהיא הייתה חברה אמריקאית גם, היינו משותפים, וככה הסתובבנו בעולם. אני לא זוכר את המקומות, אבל יש לזכור מה שעשיתי בשנות ה-50 היום, זה קצת מוגזם, אבל אני אגיד לך, אפילו היה לי שלושה מדריכים טובים מאוד. היה לי ג'ון דה סיטר, פרופסור דה סיטר, תדעתי מאוד, ג'ון קלר ופרופסור פיקארד. שלושתם היו המדריכים שלי כאילו. פיקארד לא היה כל כך פרקטי, אבל הוא עזר לי מאוד עם החיבורים האחרים. שני אלה היו רציניים מאוד, ואיתם חיפשתי נפט במצרים, בגאנה, בגבון, בורמה, ים הצפוני, אתיופיה, אריתריאה, הודו, וייטנאם, פיליפינים, בכל מקום הסתובבנו. היה לנו הרבה נתונים. הסתובבתי אולי שנה שלמה בכל הארצות האלה לחפש. המקום שהכי הרגיז אותי, שבאמת ידענו שנמצא, בהודו, במערב הודו בים, ראינו איזה רכס תת-ימי, היה חשוד מאוד. והחלטנו שזה מקום טוב לחפש, ולקחנו אונייה ועשינו סקר, ופתאום ממשלת הודו אמרה, הם לא נותנים את השטח הזה, הם כתחו, מצאו שם נפט. זה היה כאב לב. והכל בשיטות סייסמיות? מה? הכל בשיטות סייסמיות? כן, בים, ודאי, הכל גיאופיזיקה. כן. ודאי. ואחרי העבודה בחברת הנפט? תראה, זה הרבה זמן לקח, אני לא יכול להגיד לך שזה לקח מהר. אני אחר כך נהייתי עצמאי, ופתחתי משרד לייעוץ גיאולוגי באנגליה, לחברות נפט, וידעתי הרבה על נפט, והיה לי הרבה עבודה, ואחר כך שהייתי... למה דווקא באנגליה? מאנגליה, החברה לחיפושי נפט בעולם, המרכז שלנו היה באנגליה. אי אפשר מהארץ לחפש נפט בעולם, אף אחד לא היה נותן לנו לדבר אפילו. היה לנו חברה אנגלית, ומאנגליה עשינו את כל העבודה. ואחר כך פתחתי לי משרד לייעוץ גיאולוגי באנגליה, וזה היה טוב. אחר כך עברתי לארץ בעבודה אחרת, והייתי, במשרד לייעוץ היה באנגליה, הייתי כל חודש שבוע באנגליה, והייתי שבוע בברזיל. ושבועיים בארץ. ככה חייתי איזה שנה, שנתיים. היה מעניין מאוד, גם היה מאוד פורה, וזה פחות או יותר. אני לא יכול לזכור כל דבר בחיים. לא, זה בסדר. מה? אז באיזה שנה אנחנו עכשיו בסיפור? אנחנו עכשיו בשנת 70 ומשהו, ואז בשנת 70 פגשתי הייתי בכינוס גיאולוגי באוסטרליה, שרציתי לדעת לחפש מינרלים.
ופגשתי שם פרופסור סובולוב, זה רוסי, ודסיטר, שני פרופסורים, והתיידדתי איתם מאוד, וישבתי איתם ולמדנו, היינו ביחד באוסטרליה, והם אמרו לי, כדאי לך לעבור למינרלים בעולם. נפט זה דבר גדול, אבל מפוזר, ופחות או יותר יודעים איפה יהיה. פחות או יותר, חידושים גדולים כבר לא יהיו. אתה פנית אליהם והם אומרים לך, הדבר הבא זה... לא, התיידדתי איתם, ושאלתי אותם מה אתכם, הם אמרו לי, אמרתי להם שאני מעוניין לעבור למינרלים, הם אמרו לי, עודדתי אותי מאוד, ואמרו לי איך לעבור, איך לעשות את זה, שלא היה לי מושג כל כך. ואז התחלתי להסתובב במכרות של אבנים בעולם, הרבה מכרות, ולמדתי איתו מאוד את העסק של מכרות של אבנים יקרות. בהתחלה זה כמובן היה יהלומים, מכיוון שבארץ היה תעשיית יהלומים, והם פנו אליי וביקשו ממני שאני אעזור להם למצוא מקורות ליהלומים. ואז למדתי על העניין של הקימברלית, ואיך מוצאים אותו, ואיך עושים את זה, וראיתי שיש עוד, לא רק קימברלית, יש עוד מינרל, הר של סלע שנותן יהלומים, איך נקרא, תכף אני אזכר, למפרואית, כן. למפורית. זה הרוסים מוצאים בלמפורית, לא בקימברלית. והסתובבתי עם זה, התחלתי להתעסק במכרות של יהלומים. זה לא כל כך מאפשר עבודה לאדם עצמאי. יהלומים זה עסק של הרבה כסף וחברות גדולות. ועבדתי קצת הצלחתי, קצת לא, אבל עברתי למינרלים אחרים. ואז זה היה עולם יותר מרתק. למה זה היה יותר מרתק? יש שזה המון מינרלים. מינרלים יש הרבה, ויש להם אופי, ויש להם צורה, ואפשר למצוא המון. יש הרבה. ואיזה שימושים? מינרלים יקרים, זה דבר יקר. מינרלים טובים, רובי, ספיר, אמרלד וכולו. טורמלינים, יש אין סוף מינרלים. ועברתי לזה באופן יסודי, במיוחד אמרלד, מכיוון שאמרלד היה כבר מהלטישות בארץ שליטשו אמרלד, היו קונים גלם מאפריקה למלטשים, ואז פנו אליי שאני אמצא להם גלם, ואז התחלתי לחפש מינרלות של אמרלד, מצאתי מינרלים, הם מכרות בברזיל ובאפריקה, במערב אפריקה, ולפעמים הייתי רוכש את המקום בתור מכר, לפעמים הייתי רק יועץ, לפעמים הייתי גיאולוג של החברה במקום שאני עוזר להם למצוא, כל מיני תופעות, הייתי תמיד עצמאי והתפרנסתי יפה מאוד. היה קשה להיכנס לתחום הזה? כי אתה עשית מעבר רציני מתחום אחד לשני. לי לא היה קשה, אני לומד מהר, אני קורא הרבה, אני אוהב לדפוק עם פטיש על אבנים ולראות. לא היה לי כל כך קשה, וגם היה לי הרבה חברים בעולם, ולמדתי מהם מהר מאוד, זה לא היה בשבילי זר. נכון שיש מינרלים שבאמת היה קשה להיכנס, שלא מצאתי מישהו שייתן לי את הסטארט, בתוך מה מוצאים כל מינרל. הרי כל מינרל יש לו אופי, איפה למצוא אותו, בתוך מה ואיך ומה. אז למדתי את זה, אני יכול להסתכל רגע עוד מה שכתבתי על זה. אז התחלתי להיות בן אדם ידוע יחסית, ואז השתתפתי בהרבה סימפוזיונים, ומינו אותי, ביקשו ממני להיות שותף בוועדה של מומחים שתבדוק את המינרלים של הוותיקן. ואז הייתי בוותיקן וישבתי שם שבועיים, בדקתי את כל המינרלים שיש להם, את כל מה שהם גנבו בכל ההיסטוריה. יש להם אוסף יפה מאוד, וכתבנו, מצאנו גם שיש הרבה זיופים. זאת אומרת, מצאנו מינרלים, אמרו מינרל X, Y, Z, וזה היה סינתטי. ואז לא היה לנו נעים להגיד את זה. בסוף, כשגמרנו בוותיקן, אני זוכר, אספנו את כל אלה שחשדנו, וקראנו למנהל המוזיאון, היה איזה כומר חשוב מאוד, ואמרנו לו, אז הוא אמר, הוא ידע את הכל, הוא אמר, תשמע, במאה ה-19
לוותיקן היה חסר כסף. ואז אמרו לנו, תיקחו את המינרלים האלה, תמכרו אותם ותעשו סינתטיים במקומם. אמרו, בין אמר לעשה, אני לא יודע אם גנבו את זה או עשו את זה באמת, אני לא יודע, אבל זה היה מדהים מאוד לראות כזאת תופעה. מדהים. גם בדקנו את כל המינרלים של אנגליה. רגע, אז התעשייה של המינרלים הסינתטיים היא מאוד עתיקה לפי מה שאתה אומר. כן, כן, מינרלים, תראה, זה ודאי, הסינתטיים. לא כל כך עתיקה, הם מכרו, זה עכשיו עשו את זה. זה המינרלים, היה להם מהמאה ה-19, ה-18, אוספים ישנים, אבל הם עשו את זה עכשיו, זה היה הכל חדש ומחודש. גם באנגליה גילינו כאלה דברים. אז זה היה, מוצאים דברים מה לעשות. אז אנחנו עכשיו באיזה שנה? אנחנו עכשיו בשנת 80 בערך. הקמתי לי עסק של אבנים. מה שעשיתי, אני התיישבתי בברזיל, ושהבנתי שברזיל זה מרכז מינרלים גדול מאוד, אולי הכי גדול בעולם ממדינה אחת. למדתי פורטוגזית, וישבתי במכרות עם אנשים, ולמדתי איך וקניתי את האבנים מכל המכרות, והקמתי תעשייה בארץ, מפעל, והיות ואף אחד, שאלנו איך מלטשים, וכל אחד סיפרו לנו תעשייה ככה, מכונות, ראינו שכולם משקרים ולא אומרים, או שאין להם מכונות טובות. לקחנו בטכניון כמה מהנדסים, הבאנו להם מכונה, אבנים מלוטשות, אמרנו תעשו מכונה שיעשו את האבנים. תמצאו, ופיתחו מכונות יוצאות מן הכלל. יש לנו עד היום תעשיית ליטוש משוכללת. פיתחו באופן ישיר או ישיר. reverse engineering של משהו שהיה? יכול להיות שהם למדו מאחרים, אני לא יכול להיכנס לנשמה שלהם. אמרנו, אנחנו צריכים מכונות נכונות ללטש את זה בדיוק. זוויות, ליטוש, צחצוח, שזה יהיה, שאני יכול מראש להגיד איזה זוויות אני רוצה, איזה גדלים, איזה צורות, ושזה יהיה. והם פיתחו, הכל מפותח פה. יש לנו תעשייה מצוינת של... היום זה כבר פחות, שכבר העולם מתחרה וכולם גנבו לנו, במיוחד ההודים גנבו את כל מה שידענו, ואנחנו כבר לא יכולים להתחרות בהם. אבל זו הייתה תקופה ששלטנו שלטון, הייתה תקופה שאולי 40-50% מהאבנים הטובות בעולם היו מלטשים פה. וואו. במיוחד אמרלדים. אמרלדים היינו ראשונים בעולם, תקופה מסוימת. זו הייתה תקופה טובה, זה שנות ה-80 עד שנות ה-2000, זו הייתה תעשייה טובה, ואני כל הזמן הייתי בתוך העסק הזה שותף. זה הכל גם ידידות, היה לי חבר גיאולוג יהודי שגילה מכרה רובי בקניה, ג'ון סול שמו. אז עשיתי איתו עסקה ולקחתי, גירשו אותו. ממשלת קניה סילקה אותו, מכיוון שהוא סירב לקחת את אשתו של הנשיא שותפה למכרה. אז הם סילקו אותו במכרה. הוא אמריקאי, ואשתו צרפתייה, היה לו שני פספורטים. את אשתו לא נתנו לה לצאת מקניה, אמרו לה, את הרופאה של הנשיא, את צריכה לגמור את הטיפול בו, עוד חודשיים. הוא נסע לאמריקה, הלך לשגרירות האמריקאית, סיפר לקונסול, אמר להם מה שעשו, האמריקאים הודיעו לקניה, אם לא תיתנו לו בחזרה את המכרה, לא תקבלו תמיכה מארצות הברית. אז הם החזירו לו את המכרה, אבל לא הרשו לו לחזור. אז הוא בא אליי, אמרתי לו, בסדר, לקחתי את כל מה שהיה במכרה, הקמתי פה מפעל וליטשנו את הרובי הזה. זו הייתה עסקה יפה מאוד, למדנו ללטש רובי. רובי קשה ללטש, זה אבן קשה מאוד ללטש ולצחצח, זה אבן הכי קשה. ליטשנו פה ושיווקנו רובי את המכרה שלו, וזה גם הציל אותו, גם עשה לנו טוב, וגם פתר את הבעיה של המכרה שלו בקניה. שהוא לא... זה היה יפה מאוד. איך מלטשים? תראה, חבל שאני לא מראה לך פה מכונה, יש לנו מכונות אבל פה לא. איך מלטשים? יש לך גלגל צחצוח. יש לך ידית, יש לך גלגל, ויש זוויות שאתה... יש לך שני סוגי גלגלים. יש גלגל ליטוש וגלגל צחצוח. הליטוש הוא יותר גס, הכל משובץ, בשביל רובי הכל משובץ באבני יהלומים קטנטנות. יהלומים קטנים, יכול להיות גם סינתטיים, זה לא משנה, אבל שיהיה להם קושי 10, ואז קושי 9 זה הרובי. אז אתה יכול ללטש, אתה חותך זוויות, יש
נוסחה, איך זווית לכל אחד, ויש צורות שאתה עושה, בדרך כלל הן לא מיליוני צורות, אבל יש כמה צורות בסיסיות שמלטשים את רוב האבנים, ואחר כך אתה מחליף את הגלגל, שהוא בנוי מיהלומים קטנטנים, שהוא מצחצח, הוא כבר לא מלטש, הוא רק מצחצח, ואז עם זה אתה מצחצח את האבן, ואז אם יוצא לך, אתה רואה אבן, מה היא? פתאום מבריק, הכל מבריק, וזוויות מדויקות, זה מה שזה עושה. זה לא מכונה מסובכת, רק היא צריכה להיות חכמה. במכונות, כשאנחנו התקלנו, היו מכונות מטופשות. וזה עכשיו אנחנו כבר לא מלטשים כמעט. זה שגנבו את כל מה שעשינו ההודים, והם היום המרכז. אבל זה היה תקופה יצא לי להיכנס לעולם הסינים כשהכל היה פרימיטיבי. וכשיצאתי כבר הכל היה משוכלל, כבר אין לי מה לעשות. אז אנחנו עכשיו בסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000? אני כבר לא יכול להגיד לך איפה אנחנו בדיוק. אני מרבב שנים קצת. אוקיי. השתתפתי בהרבה כינוסים, ונבחרתי גם נשיא תעשיית אבני החן בעולם. הייתי 4 שנים הנשיא של כל תעשיית אבני החן בעולם, שזה בשביל ישראלי, זה כבוד גדול מאוד. סך הכל היו 12 חברים בארגון של 600-700 משתתפים. וואו. ובחרו אותי נשיא, זה היה מאוד מיוחד. הייתי נשיא 4 שנים, עשיתי הרבה מאוד, גם גיליתי מינרל חדש, נראה לך אותו אחר כך. הראיתי לך, זה מנדרין גרנט, זה גרנט שהוא כתום מוחלט, בלי שום תוספות. מה זה אומר להיות... בנמיביה. בנמיביה. מה זה אומר להיות נשיא עולמי? תראה, זה לקח הרבה שנים, הייתי משתתף בכל האירועים הבינלאומיים, יש לנו קונגרס פעם בשנה שאוספים ודנים בקונגרס יש המון מה לעשות באבני חן, שמות חדשים, צורות חדשות, בדיקה של זיופים, מלמדים אותנו מכרות איפה שיש דברים חדשים, זה קונגרס גדול, זה האגודה הגדולה ומאוד חזקה בעולם. אני שואל כי רוב האנשים שיקשיבו לסרטון הזה לא נמצאים בעולם של אבני החן. נכון. ולא יודעים מה זה קונגרס. קונגרס בשביל הרבה אנשים זה אומר לבוא לתת הרצאה ולחזור הביתה. לא, קונגרס, תקרא לזה קונגרס, ועידה, איך שתרצה לקרוא לזה. פעם בשנה מתכנסים ל3-4 ימים ונותנים הרצאות על דברים חדשים, נותנים הרצאות על דברים ישנים, מספידים את כל שמתו, מה שעושים בכינוס בינלאומי. וזה דבר גדול מאוד, אבל לכן זה עסק חזק מאוד בעולם. בארץ זה לא כל כך. שבארץ אין לנו אף אבני חן, יש אבן אילת, זה הדבר הכי. אז זה הכל תוצרת חוץ פה. אני לא עבדתי עם אף אבן ישראלית בשום דבר. חיינו פה ועבדנו פה ויש פה מלטשות טובות מאוד, אבל זה הכל מיבוא. עשיתי מחקר, גם צריך לעשות מחקרים קצת, אחרת איפה אני. עשיתי מחקר מה זה אבני החושן. אבני החושן זה מילים בעברית. עודן פתדה, ברקת, ספר יהלום. התחלתי לקרוא וראיתי, יש אין סוף ספרים על זה. כל אחד עם הרעיונות שלו, כל אחד עם ההמצאות שלו. אלה שכתבו את הספרים גם לא הבינו באבנים. הם רק המציאו. היה איזה כומר אחד שבמאה ה-14 עבד 30 שנה, מה זה אבני החושן, הוא כתב ספר, זה לא נכון, אבל הוא המציא ופיתח, זה קשה נורא. עכשיו שאנחנו יודעים מה זה אבנים בעולם, התחלתי לבדוק מה זה יכול להיות, ואמרתי לעצמי, זה מוכרח להיות אבנים שנמצאים בין פורטוגל לאיראן. מזרח, צפונה זה יכול להגיע עד אמצע אירופה, לא מי יודע מה. מבחינת המסחר והתנועה של האנשים. האפשרות שזה היה בדור ההוא, בימי משה רבנו, איזה אבנים היו. אז נתתי להם פי 3 שטח ממה שבאמת היה. ואמרתי איזה אבנים יש במקומות האלה. ואחרתי את כל האבנים שיכול להיות, ולהתאים אותם, והם צריכים להיות אחרים. לא יכול להיות אותה אבן, אותו צבע, אותו דבר. וצריך להיות להם גם גודל שאפשר לכתוב שם של שבט עליו. זה לא יכול להיות פירורים. אז ברור שיהלום לא היה שם. גם לא היה יהלומים בכלל בתקופה ההיא. בכלל התחלתי לגלות שיהלום הראשון בעולם שידוע זה מהמאה השלישית לספירה. באמת? כן. אז איפה היה יהלום?
למדתי טוב טוב את כל ואני חושב, וכתבתי מאמר, יש לי מאמר מדעי על זה, ושבעה מינרלים אני בטוח, שבעה. ושאלה מינרלים בטוח באזור פה, והשתמשו בהם, והלכתי למצרים, למוזיאון בקהיר, ביקשתי שיראו לי את כל האבנים שמצאו בחפירות של מצרים מאז, ומצאתי שם את השבע האלה, פחות או יותר, אני לא זוכר אם כולם, אולי אחד, וזה לא יכול להיות אחרים. אז כתבתי מאמר, יש לי 7 שאני יודע, וה5 האחרים, אין לי מושג. אני מניח שה5 האחרים היו 5 צורות של אגטים בצבעים שונים. אני מניח, אבל אני לא יודע. אבל מה שכן, זה עם הצבע והגודל והמקום, ה7 האלה היו. ראיתי אותם במרתפים של המוזיאון בקהיר. הם נתנו לי להסתכל על כל אסף האבנים שהם אפילו לא הגדירו. זה היה... זה יופי. מה? יפה מאוד. זה מחקר שעשיתי, אני יודע אם זה חשוב למישהו. יש אחרים עשו מחקרים, יש הרבה מחקרים שעשו על זה. ויש כל מיני אנשים שטוענים שהם יודעים יותר טוב. אמרתי להם, בבקשה, אבל זה לא... אני לא מוכר את האבנים האלה, זה לא עסק. מה עוד עשיתי שם? טוב, פיתחנו שיטות ליטוש, זה אמרתי לך, אבל לא אריך בזה הרבה, זה לא כך גיאולוגיה, זה כבר נכנסתי לטכנולוגיה חזק מאוד. טכנולוגיה של מה? של הליטוש. זה עבודה מיוחדת. אחר כך, בתקופה מסוימת, הרוסים הזמינו אותי לאורל, יש שם מכרה אמרלד, שאני אבדוק, ולקחתי זיכיון על המכרה, ועבדתי שם והוצאנו יפה מאוד, אבל כמובן ברגע שהמכרה הצליח, הם החרימו אותו, הם אמרו, אתם לא שומרים על המים שיהיו נקיים, תירוצים שלהם. ואחרי, זה היה בשנת 2003. ב-2017 הזמינו אותי חברה קנדית, הם קיבלו את הרישיון. והזמינו אותי לעזור להם לפתח את המכרה הזה. באתי לשם, עזרתי להם. הם עבדו שם שנה, שנתיים, התחילו להרוויח כסף, הרוסים הכירו להם גם. זה רוסיה, אבל זה מכרה טוב. מכרה טוב, מעניין, אבל הם לא מצליחים להפיק אותו. הרוסים חיפשו מישהו שבשבילהם, יפיק את זה בשבילהם, לא מצאו. בסוף לקחו חברה שמייצרת ענבר בים הבלטי, שיחפו, אבל מה הם מבינים בזה לא הצליחו. אבל לא בטוח יש מומחים ברוסיה שיכולים לעשות דברים כאלה, לא? או שלא. הם רצו עסק, הם לא רצו שהפקידים של הממשלה יעשו. הרוסים, אני לא יודע מה אני לא יכול להיכנס לנשמה של הרוסים. אני הייתי שם הרבה מאוד פעמים, דיברתי איתם, הסברתי להם מה זה, אין מה לעשות. רוסיה זה מדינה אחרת. אז זה היה אחד מהדברים יש עוד הרבה דברים, אני לא יכול לספר לך על כולם, זה קשה. הכל מקליט פה, מה שאתה רוצה לספר אני שמח לשמוע. בסדר. אחר כך נכנסתי לעסק חדש שנקרא יהלומים צבעוניים. גיליתי שיש יהלומים, 1 מ10,000 עד 1 ממיליון, תלוי איזה צבע, יש לו צבע, יהלום. למה? יש לו איזה תוספת מזערית של איזה יסוד שנותנת צבע. ואז התחלתי להתעסק בזה, זה מצא חן בעיניי. ומצאתי אספן שמוכן לשלם הון תועפות של כל דבר. אז זה כבר היה לי בשביל מה לעבוד. והתעסקתי ביהלומים צבעוניים 2 מכל העולם. אז זה בטח בחלק מהסביבה של אותו יהלום, זה לא... כן, כן, זה מוצאים במכרות יהלומים, אבל 1 ממיליון או 1 מ10,000, תלוי איזה צבע, 1 מ100,000. אז ידעו שאני עושה, מכל העולם שלחו לי דוגמאות, אספתי את דוגמאות, קניתי, מכרתי, עשיתי עסק טוב, מצאתי אוסף יוצא מן הכלל של יהלומים צבעוניים. זה היה חדש בשבילי שבכלל יש יהלומים צבעוניים. ועכשיו אני יודע שיש, אבל זה יותר נדיר ממה שאפשר לחשוב. זה היה עוד דבר אחד שעסקתי בו. זאת אומרת, לא הכל גיאולוגיה, הרבה משחק, אי אפשר להגיד שרק גיאולוגיה עוסקים, אבל זה מצא חן בעיניי. אחר כך עשיתי עוד דבר אחד, יפה. בשנת 2000 החלטתי לעשות משהו מיוחד מאבנים יקרות. בנינו גדול כזה,
ספר, שבנוי מזהב, פלטינה, כסף, הכל, ובפנים שמנו 2,000 אבנים צבעוניות, מכל הצבעים בעולם שאתה יכול לתאר לך. אבן לכל שנה, זה משהו מדהים מאוד. בנינו אחד קטן, יש אצלי בבית, זה הרעיון, ואחר כך בנינו ענק, השקענו, ומכרנו את זה באוקשן, בהרבה מאוד כסף. הוותיקן רצה לקנות את זה, אבל לא היה להם מספיק, מישהו אחר קנה את זה, ותרם את זה בסוף לוותיקן. וואו. ספר גדול, שנת 2000, 2,000 אבנים. מדהים. בצבעים, כולם מלוטשים מרובעים קטנים. מדהים. סקווירים קטנים. זה מהדברים, הייתי אז נשיא של תעשיית אבני החן בעולם. אז היה לי אפשרות לאנוס את כל החברות בעולם לתרום את האבנים. ושלהשיג את כל האבנים האלה זה לא פשוט. נכון. ואנחנו השקענו רק את הזהב, הכסף ואת הספר, ותרמו לנו את כל האבנים. והליטוש אצלם. מה? הליטוש נעשה אצלם. כל אחד ליטש מה שהוא רצה, זה אבן, קבענו מידה מרובעת מכך וכך מילימטרים בצורת מרובע. סקוואר, מדויק, בגודל מסוים. וזה כל אחד יעשה, זה לא בעיה לעשות. ותרמנו את זה, ואחר כך מכרנו את זה הרבה כסף. לארגון נהיה כסף לעבוד טוב, והוותיקן, בסוף הוותיקן קיבל. הגענו לשנת 2000, פחות או יותר. זה בשנת 2000, לא, אבל מאז תשמע, אני אז כבר הייתי בן 70, כבר הבן שלי נכנס איתי לעסק, הנכד שלי נכנס לעסק. עכשיו יש לי עסק שחי מהאבנים, מדי פעם אני מוסיף ועושה ונהנה, לא כל כך עובד ביום יום במסחר, וכל פעם שאני שומע לזה מכר, או שאני נוסע או שאני מתעניין מה, אני רוצה לעשות מיפוי של המכרות בעולם. יש לי איזה מפה מסוימת, אבל אני לא אגמור את זה, אני חושב, עד שאני... מפה של המיקום שלהם? של המפה היא אומרת איזה מינרלים יש שם ובאיזה גיאולוגיה זה נמצא. בתוך מה... לא תמיד אני יודע. לפעמים אני לא יודע. לפעמים זה מכרה בעומק. חפרו, מצאו איזה עורק ומפיקים משם, אני לא יודע מה. אין לי... לא ירדנו לשם. בכלל בגיאולוגיה של מינרלים זה קשה מאוד להגיע למסקנות מסוימות, בהרבה מקרים. למה? מכיוון שזה לא ברור למה פתאום הוא מופיע איזה עורק עם איזה אבן בתוך... למה? מה? טוב, רציתי לשאול, למצוא גז, למצוא נפט, יש שיטות גיאופיזיות. למצוא מכרה של אבני חן? מינרלים בדרך כלל מוצאים את זה החקלאים או הפועלים או מישהו מוצא אבן, מביא, ואז הגיאולוג בא ומוצא איך להוציא אותם. הגיאולוג לבד, כשאתה עושה גיאולוגיה כל החיים, ספק אם תגלה. אז אין שיטה מישהו מסודרת. צריך לגלות את האבן הראשונה. ככה זה נראה לי. יש אבנים פשוטות, כן, יש אבנים פשוטות שאפשר למצוא, קלציטים יפים, פיריטים, דברים כאלה, העולם מלא. אבל ככה קשה. סיפרת לי הרבה מאוד על חוויות מזמן הלימודים, העבודה, הקריירה. אתה רוצה לספר עוד חוויות? או רשמת לעצמך? תראה, סיפורים יש הרבה. אני אסתכל. אני לא רשמתי לעצמי. בספר תמצא הרבה. אני לא עברתי על זה. תראה, אני אמרתי לך למה באתי ללמוד גיאולוגיה. זה בגלל האוסטרלים שעשו מחקר בעין גדי. אבל אתה יודע, לא ידעתי מה זה גיאולוגיה בכלל. בבית ספר התיכון שאני למדתי, מילה גיאולוגיה לא הופיעה בכלל. גיאוגרפיה קצת, משהו, זה כלום. לא היה לי מושג. ואז בשבילי זה היה הפתעה יוצאת מן הכלל. כשאתה מסתובב בשטח, אתה רואה זוויות של סלעים, ואתה יכול לבנות את המבנה הגיאולוגי של המקום, מה שהם עשו באזור, זה מצא חן בעיניי. היות ואני באתי ממוצא דתי, ובאתי הביתה, אמרתי לאבא שלי, אני הולך ללמוד גיאולוגיה. הוא גם לא ידע מה זה בכל אופן, אבל הסברתי לו, והיו כמה רבנים. הרבנים הראשיים היו אצלנו בבית באותו זמן.
הם אמרו לי, מה הגיאולוגיה? מה זה גיאולוגיה? אמרתי, גיאולוגיה זה איך העולם בנוי. כמה זמן העולם בנוי? אמרתי, 3-4 ביליון שנה, אנחנו לא יודעים כמה. מה? זה 6 ימי בראשית. אני הסתכלתי עליהם, חשבתי, אמרתי להם, אתם לא קוראים את התורה נכון. למה? אמרתי, תראו, מה זה יום? יום, יש יום ויש לילה, זה יום. באיזה יום קבעו שיש יום ולילה ב6 הימים בתורה? ביום הרביעי. מה אורך 3 הימים הראשונים? לא היה יום ולא היה לילה, כל יום ביליון. למה לא? אמרתי, כתוב בתורה שלכם שזה ביליון, הרי לא, אין יום, רק ביום הרביעי. זה היה בשבילי ניצחון מנטלי על הביקורת, על הגיאולוגיה. למה דתי יכול להיות גיאולוג? זה היה, אני זוכר את זה, הייתי אז אולי בן 25, וכל הרבנים הראשיים למצוא להם הסבר. הם השתכנעו או שהיה... מה? היה דיון נוקב או שהם השתכנעו פחות או יותר? הם לא מבינים מה זה גיאולוגיה. אלוהים ברא את העולם. אז אם אלוהים ברא את העולם, הוא היה הגיאולוג הכי טוב, מה יכול להיות? לא צריך לבדוק. אבל 6 הימים הפריע להם, ואת זה פתרתי להם. אני חושב בסדר. הם יכולים לחיות עם זה. כשעשיתי את עבודת הגמר, זה דברים פיקנטיים. עשיתי הגמר, ניפיתי את הגליל העליון. והסתובבתי ברגל, הייתי בכפר שנקרא עין אל-אסד. ועין אל-אסד זה במדרון הדרומי של הרי הגליל העליון. ואני מסתובב שם לראות את הגיאולוגיה, ואני רואה הם חופרים בור. שאלתי אותם, מה אתם חופרים? אנחנו חוצים לבור, יש עוד 4, 5, 6 מטר יהיה מים, אנחנו צריכים בור מים. הסתכלתי איפה שהם חופרים, אמרתי, לא יהיה פה מים. הביאו את המומחה של המים, הוא אומר, אתה מעליב אותי, אני מומחה למים, פה הוא מוצא בורות כולם, אמרתי, פה לא יהיה מים. אז שאלתי אותו, כמה מטר אתה רוצה לחפור? הוא אומר, 6 מטר. אמרתי לו, לא יהיה. באיזה עומק לא יהיה? אמר, פה לא יהיה. הוא אומר, ואם אני אעשה 8 מטר? אמרתי, גם לא יהיה. הוא אומר, אני אעשה 8 מטר, תראה שיהיה. חפר, לא היה מים. למה? הוא חפר בשטח של הקונגלומרטים שנופלים מההר. אין שם סלע, אין שכבה, אין שיפוע, אין... אז אחר כך, והתאהבנו. למה? הוא קיבל 500 שקל מהכפר שימצא עליהם מים. והוא הפסיד את 500 שקל, לא מצא מים. הוא אומר, אני אתן לך 500 אם אתה תמצא. נראה אותך, מה אתה יודע רק להגיד שאין? תגיד איפה שיש. חשבתי, אמרתי, תן לי לחשוב. ראיתי איפה שהשכבה של המעיין לא רחוק משם. אמרתי, יאללה, אני אעלה 4-5 מטר מעל המעיין, בואו נגיע לשכבה של המעיין, מה יכול להיות? אין 0. אמרתי להם, בואו, תחפרו פה 4.5 מטר. בדיוק היה מים. אז מאז עשיתי עבודה בגליל, היו קוראים לי נבי אל-מויה. וכל הכפרים היו באים אליו, תמצא לנו נבי אל-מויה. היה לי שם נבי אל-מויה. זה עולם כזה פרימיטיבי בחיים היה. חוויות. אני כתבתי דוח ב-1964, דוח חזק מאוד, יחד עם פרופסור פיקארד, היו שותפים במאמר על הנפט בישראל, איך למצוא נפט, איפה יש נפט בעיר. זה היה עבודה שמצא חן בעיניי. אני בדרך כלל לא, אין לי סבלנות לכתוב מאמרים, אבל כתבתי כמה כשהיה צורך. זה מאמר חשוב מאוד היה, עם פיקארד, אני זוכר את זה. גם במלחמת סיני שהיה, אז כבר הייתי גיאולוג יותר. אמרו לי, מה אתה חושב בסיני יש לעשות? אמרתי, בסיני יש הרבה גיאולוגיה, אין בעיה. אבל מה שאני ממליץ לכם, בים סוף, תחפשו נפט בים, יהיה שדה נפט בים, המצרים יעשו איתכם שלום אחרי שעה. כדאי לכם. והיה שם, כבר עשו שם איזה סקר גיאופיזי, היה מקום שנקרא אלמה. אמרתי להם פה, תחפרו, כדאי. ואם תמצאו נפט, תמכרו להם, תנו את זה מתנה למצרים תמורת שלום. וככה זה היה.
אם אתה יודע, מבצע... לא, תספר, תספר. עשה שלום מצרים, הם קיבלו את המכרה ואת השדה נפט, והם עשו שלום איתנו, היה תמורה לשלום. צריך תמורה, אני לא בטוח שזה בלבד היה מספיק, אבל זה בטח חזר, אין ספק. אני לא הייתי שותף במשא ומתן, לא יודע. זה מחוויות של פעם. אני מוכרח להגיד שהגיאולוג הכי שהרשים אותי כגיאולוג, זה היה סובולוב, רוסי, פרופסור סובולוב. הוא הרשים אותי מאוד, היה כל כך סטרייט. ואיך התיידעתי איתו זה מעניין. היינו בכינוס באוסטרליה, וכל אחד התבקש לשיר שירים של המדינה שלו. שירים, כינוס גיאולוגי, ככה עושים חוויה בהם. וסובולוב היה שר יוצא מן הכלל, הוא שר איזה 4-5 שירים, אבל כל השירים אנחנו מכירים אותם, את המנגינה, את המילים בעברית. אז כשהוא שר, הייתי שר איתו. הוא אומר לי, מאיפה אתה יודע? אמרתי לו, זה שירים ישראלים שאתם העתקתם. אמרתי לו. הוא אומר, מה פתאום? וזה, התחלנו לדבר איתי, ידענו מאוד. ואז נכנסתי איתו להרבה שיחות גיאולוגיות, הוא היה מצא חן בעיניי מאוד, הוא היה גיאולוג מצוין. אבל הצלחתי לפרוץ אותו רק בפטנט הזה של המנגינה. קמפו פורמוזו בברזיל, זה היה המכרה של האמרלדים בברזיל, קמפו פורמוזו. זה בערך 200 קילומטר מערבית זה נקרא העיר באמצע, לא ברזיל, סבסטיאן, איך זה נקרא, לא זוכר את השם שלה. הייתי נוסע לשם, טס לעיר הזאת ולוקח מכונית 200 קילומטר למכרה. ועבדתי שם הרבה זמן. למדתי פורטוגזית, ידעתי טוב. זה היה חוויה. אני אוהב ברזיל מאוד. כן. ברזיל מאוד מאוד. מצאנו, גם, אתה יודע איך מוצאים את הגיל של האמרלד? באמרלד יש אחוז אפסי כמעט של חמצן 18. והחמצן 18 מתפרק לאט לאט לאט. ולפי הכמות שנשארה, אתה יודע בין כמה האבן. וזה היה שיטה לגלות את האמרלד מאיזה מכרה הוא בא. ככה היינו עובדים על זה. עם החמצן 18. אני לא הכרתי את השיטה הזאת עד שלימדו אותי את המחקר הזה. היינו בודקים אמרלדים, זה עולה הרבה כסף לעשות את הבדיקה הזאת. היינו בודקים אמרלדים לדעת מאיזה מכרה זה בא. מה עוד? אספר לך כל מיני דברים פיקנטיים, זה לא... אז אני אשאל אותך שאלה מעבר, ואם תזכר בדבר נוסף, אז תגיד. נו. עכשיו, לאחר כל הסיפורים וכל ההיסטוריה, כל הדברים שעשית ממרום ניסיונך, הרב, בנושאים רבים ובדברים רבים, מה לדעתך עדיין קשה ומסובך? באיזה כיוונים ואתגרים עיקריים כדאי להשקיע? קודם כל אני אגיד לך שכמעט הכל בגיאולוגיה כבר ידוע. לאט לאט כבר אין סודות. אבל כשאני התחלתי לא ידעו כלום על גיאולוגיה. היום גיאולוגיה זה כבר כולם יודעים הכל. אני לא יכול, זו שאלה שאני לא יכול לענות עליה מהר, צריך לחשוב על זה הרבה זמן. מכיוון שאם לא יודעים משהו, אז גם אני לא יודע שזה חסר. אז מאיפה אני יודע? זאת שאלה שהתשובה עליה היא קשה מאוד. אבל ברור שאם האנשים רוצים להוציא מינרלים ולהרוויח כסף, הם צריכים ללכת על המינרלים הכי יקרים. מכיוון שזה הולך ונהיה יותר ויותר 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 קשה ויקר. וכמובן שהמינרל הכי יקר זה יהלום. כמעט, יש עוד כמה מינרלים יותר יקרים, אבל הם בכלל נדירים, שקשה לדבר עליהם. אז אם ימצאו דרך לגלות איפה יש יהלומים, זה יכול להיות עדיין עסק. איך למצוא יהלומים? כן, שהיהלום נמצא בתוך סלע, אבל באחוז קטן מאוד, אחוז אפסי. לא יודע, אין לי תשובה טובה לשאלה הזאת. לא, זו תשובה מצוינת, אין תשובות לא טובות, יש רק שאלות לא טובות.
תובנות מדעיות או מקצועיות עיקריות, באיזה כלים וכיוונים כדאי להשקיע? תראה, הדרך הכי חשובה שקשה זה אנליזות מהירות. למצוא דרך לעשות אנליזות מהירות בלי להסתבך יותר מדי. להכניס אבן ולקבל תשובה באיזושהי צורה. לעשות אנליזות מהירות זה דבר שחסר. אז לא עושים, בגלל שלא עושים את זה. צריך למצוא דרך לעשות אנליזות מהירות לאבנים, לחומרים, למה שיש. זה באמת נעצר. ולסיום, איזה מסר תרצה להעביר לקהילה של החברה הגיאולוגית, לדורות הצעירים יותר? שיאריכו ימים. שיאריכו ימים. תראה, אני חושב כשאני התחלתי גיאולוגיה, לא היה מפה גיאולוגית של העולם. היום יש הכל. אז מה, צריך לעשות, פעם אני עשיתי עבודת גמר 120 קילומטר מרובע. היום עושים עבודת גמר 0.5 קילומטר מרובע. זאת אומרת, כל הזמן מתקצבים יותר ויותר ויותר מתקצבים. אין סוף לכיוון. זאת אומרת, הידע הגיאולוגי הבסיסי העיקרי בעולם כבר ידוע. מה שלא ידע מספיק זה בעומק. וצריך למצוא דרכים להבין את העומק יותר טוב. בעומק יש הרבה דברים שהיינו רוצים מאוד לנצל ואנחנו לא יודעים איפה זה. זאת אומרת, הגיאולוגיה שחסרה זה גיאולוגיית עומק. אני לא יודע אם זה חסר לכולם, אבל זה כן, זה כדאי לחשוב על זה. אני לא יודע איך. טוב, בסדר, תודה רבה. תודה רבה על הרעיון הנהדר הזה.